עשרת ימי תשובה ויום הכיפורים, באמת זה ימי חסד עצומים שהקדוש ברוך הוא נתן לעם ישראל. מדוע? כי בעשרה ימים האלה אנחנו יכולים לתקן את הכל. שערי תשובה פתוחים, הכוונה שאדם בא ומבקש סליחה מהקדוש ברוך הוא על הטעויות שהוא עשה, בוודאי שהקדוש ברוך הוא מוכל וסולח. הוא נתן לנו את זה במיוחד בשביל הנקודה הזאת. אדם חכם מנצל את הימים האלה. מהי עבודתנו? עבודתנו מחולקת לכמה בחינות. בחינה ראשונה זה, טוב מאוד אם אדם מזהה את הטעויות שהוא עשה, זוכר את מה שהוא עשה לא טוב במשך השנה, וזה לא חייב להיות דווקא בעשייה חיצונית, גם במידות פנימיות, כגון שהוא כעס, הקפיד, התגאה, תאוות מיותרות של העולם הזה. אם אדם זוכר את זה, זה מעלה גדולה, זה לא חסרון, שאדם לא יפחד לזכור את מה שהוא טעה במשך השנה, ואז הוא בא ומבקש סליחה מתוך זה שהוא זוכר את מה שהוא עשה, וזו תשובה שבוודאי מתקבלת. צריך לדעת, בוודאי שזה מתקבל. נקודה שנייה בתשובה זה, שיש הרבה בחינות של יצר הרע, שיש את זה לכל אחד מאיתנו, שהוא יותר חזק מאיתנו. למשל, לדוגמה, אחד הבחינות זה, שאדם יש לו כעס והקפדות, אז הוא מצליח לא להרביץ לשני, אבל להגיד לה, הבן אדם אומר לעצמו, אתה רוצה שאני לא יחס בתוך הלב שלי? איך אני יכול לא לחוס בתוך הלב שלי? ברוך השם שאני לא מרביץ לו, אבל איך אני יכול לעקור את הכעס מתוכי? זה דוגמה. דוגמה נוספת, רבנו כותב, וזה כתוב בכל הספרים הקדושים, אין אדם ניצל מרורי עבירה, הכוונה מהתאווה הידועה. לכל אחד יש את זה, ולכל אחד זה עובר בתוכו, ואנחנו רואים הרבה פעמים שגם אם ברוך השם אנחנו לא עושים עבירות, אבל להינצל מרורי עבירה זה מאוד מאוד קשה. חשוב שאדם גם יזהה את המידות או את התאוות שיותר חזקות ממנו, אפילו אם הוא לא עושה איתם מעשה, אבל בתוך הלב שלו עדיין יש לו מידות, עדיין יש לו תאוות בתוך הלב שלו, שאדם יזהה את זה. והתשובה על זה זה לבוא לפני הקדוש ברוך הוא ולהגיד לקדוש ברוך הוא, בורא עולם, אני חסר עונים במלחמה הפנימית שלי עם המידות, עם התאוות שיש בתוכי, אין לי כוח להתגבר על זה, אבל לך יש כוח להתגבר על זה. בבקשה תעזור לי. כשאדם מזהה את המידות ואת התאוות שהן יותר חזקות ממנו, והוא כל יום בא ומבקש מהקדוש ברוך הוא, תעזור לי לצאת מזה, רבי נתן כותב בליקוטי הלכות, בוודאי ובוודאי וב100% שהקדוש ברוך הוא יעזור לו. רק צריך להתמיד בדבר הזה, ושורש העבודה הזאת זה בעשרת ימי תשובה וביום הכיפורים. לבוא לפני הקדוש ברוך הוא ולהגיד לבורא עולם, יש לי מידות שאני לא מצליח לעקור אותן מתוכי, יש לי תאוות שאני לא מצליח להשתחרר מהם, שהם נמצאים בתוך הלב שלי, בתוך המחשבה שלי, הם חזקים ממני, אני חסר עונים, אתה לא חסר עונים, בבקשה תרחם עליי ותעזור לי. אדם שילך עם זה, אז הקדוש ברוך הוא בוודאי שכל יכול והוא יכול, אבל הקדוש ברוך הוא בוודאי גם יעזור לאדם. הירשמו לערוץ של הרב וישארו מעודכנים.